transfer to broadcast. To end, hang up or press 99 to record a heading. שלום וברוכה. שלום וברוכה. נרד מביסל נוח הניון וחניקה, ביסל פרשת מקיץ, נוח הפרוזרתי גניון וחילה. כשכוונת גטרחת עזרתי גזח, ידיע דר זך רבלכון וסרמן, פינדאיני פינדמיצה פינמינה, על הצד אז מצווה פנימיני זה מצווה, אז הוא נוח שמתיח זה מצווה. סלו הצד אין דרשוי נוסי נשכה מצווה. ששחק להיכרות ודראי בשתו בקן צח מדעיד. אז הוא יופי עברית, מטרף צח צווי מנשן, שמי נתן נעים מאוד, סדאי רנגנימן. ידראי בשתו אורך כה ביוחד בקן צח מדעיד, נזכה ביוחד דרך שתזח זוג את הדנומן, איזך מזדהי מדנומן, וסזו נוח השם להיכר. אבל דמיץ וסייף צריך נורם שפט, אפין לא יילכו. אז זה בפשטס, ועל דרישון עם פרגן, וזו ישייך צמצב הזה, אבל דמיץ ופנמיני. עוד הגלייבת, עוד הגלייבטרניש. גלייבטרניש, את נשאל פנדס ולסתם אייסים גלייבים. כן יש גלייב מתכוח. גלייבטר יו, גלייבטר דרסבי. חיצה מכן זוג מהערוץ הקדש ברוך, אלא זה הכסס ישראל, אפילו מגלייב צי, ופיל דרייב שתגיב מסחר פדם. אבל כפונים, יזדו החיילית כפין דרישון עם זלת נסניש כמיץ. ירב אלחונה וסרמן נזמז באפשרוב רישויינים וסעזוי זונגנים ונעשה זיור המצווה וזה דסתק המצווה דקשי בעצם נשנור הפמיני בכלל עובד דבור מטלים בלב יש אנדרטני וחילי על החויר לסשתו לבחיר הסעודם אבל מכל שכן מיני ספיישל זה אקסטר רזח וזה בכלל נשאר ונעין הגלייפניש נזמז ברב אלחונה וסרמן פניית הסך מלפנדאים או אליקים אורסו הסעודם יושו אמן שכן יש גלייבן עד דבלתי בשף מפזיך עליים לגדמאס דרבס הגרוק מחיר זן התרגזוק תהיו את הדבלתי גבור עליין. אותרם גדרים כמו שיינה בילד גור אפסה שיינה בילד פרק תרמברטס גמחת סוג תרם חזוג דאמס. סוגוין הצט לפנטיש, סוגוין טינט, צחור זגוס לטינט, ניסי גבור. סוג תרם די בסטפן קופ גפר, סוג תרם די בסטפן קופ גפר. עזה שיינה בילד פשטייסט הסיכן השביר עליין, אין עזה שיינה ולקן יובר עליין. איז ידע נאמר למין שפשטייסט הסיכן השביר עליין, אז זך פשים אוהב שבועילום, אז דבלתי גבור עליין. אינוך דמזיין עוד בשפן דבלת עוד צדוחה מטורינם. איזו לקים מוסה סעודם יושר אפילו הגוי פשטה את הסיכן איז'אן הדבלת בשפן פזיך עליין. אין ממילא נורוס ואין מוביק שחשבוין עזרב דמיין שבילתי מוסביל. אין שפייתה בתור ייד עוד צדוח נקפת מצפון. איז בוט הזכופה אידאולוגיה פינקפירה. איז עבד אינוך דם בוס רגלייפ של נשדוס שינגון שפבוס בארטון ננה שפבוס התרחציגי ברינצינים. אם באמת זוגנוס דחזר לאיכותי ישראל אלו כדי לאטר למראס. דאלה וידזורה מדכפירה, דאלה ויירס ונידולוגיה, דוס איזניש הזך בדומנש ויד בשף מדין. דומנש מחצחוס. איז אוברגטש מדין כנזן, ויילכי אחראי ולוייבולי. אברת יש גבור הנער, בפרט היידי זקליגר, ויילכי אחראי ולתסלן גמחת, שפייטה ויבולי. ודוס טרפטם בדי אבוי דזור אוכת, בדבל פוער למוי של הזגמיים, באבוי דזור הבכלל, ועושים איזה נקלי גאיד, זה נשכן ארונן. נור סגלין אז הקליפ, אז היצר את אבוי דזור, אז אתה ואום כסריך, לזה ידע אתה ופנזניס. נשפיית הרמטיטוס, אך הפעילס, נמשוך עשה לבובס, נשפיית את השנגלים מדי מוכת. אבל למה זה היפצח סשון הזה? אין זה טרפטם נוסטק ספיישל בדבל פוער, טרפמן, בוסיקלור, אין ראשין חזל, הדהידום מג'גלים מפואר, אז היה אקדי גנרי שזך ויקנזן. נרפו שדהידום נבח גבול דשמוץ, דגרס תמן של המחשכן גדור מסיוג נדף בשמוץ. אין הפטרופס להרעס. אין דמלס הצי האוזגים דפואר, אין זו גדוק ביגזך, אין דהידו פושט גמיין דהרעס, אתה זך גביקט. או בשפייט תקימתו בנוח השלב והעיצום הדיסו אל ולפואר. שפייטר זה שנתק הגבון דובי כנאם חז ושול למרת שגגלים מנהם. דוס את הסוף פנח הפעילס משופס על הרובס. אם מי דטוי ומרי וכיהודי, אז אמן שמח דזה סוג דר סמסוי ובסקדיש לממח צח הייליק, ואיסם קדוי של מתזן הייליק. לאוי לא מזוג לחלל יעשה עצמת המתחוכם. אפילו פיסיש באמס את המתחוכם. או בפיר זכבי את המתחוכם. יזדו סיכויים עד הזוויון תק את המתחוכם. אז עזרתי גזח דרך אגב. נחפו זכר, נתנגוי חניקה, חילי. אנקי כזכר מצחור רוב גצייכנט.
גרט חנק ובחזין גצרן ומשורסק עם צרן ואיס כי מאויר זוג במסמאי החלום השבור דמאויר אז כן זעם דוס דמאויר אז דנאי אז חנקה ודוס גמחת כן דזיין רואים פלוס בנאי בינו עם מסמאי החלום השבור דוס איז אוכת במרדן אז חנקה שב וסחוי דשומאי זוכת רושתי ושמחה אז הוא יבסיק את זמן סחוסייני איז חנקה אוכת הזמן ושמחה דמאויר אז דנאי חנקה ברינק טרן שמחה der baditsch wer geit der ganze mal aber will es nicht jetzt umrühren will noch ein bisschen reden von einer kide so schon gerät am und jetzt kann ich so sich im zerb noch mal finden scheint dort la agit schuche schlamm schlechin aber es ist alle fragen uns mal gerät verschiedene fahren ein neues mal gerät da ke der in la agit schuche schlamm schlechin a viel hat gewiss das soll das finden aber schlechin auf in der schachnur was mit gem mit dem schat tochet das soll das geht zusammen mit dem schat אין תקם תוך גרד של ישין הזה תקה גמחת על הסוידס עם דייחידים ודסוזר דקס דגזחן אין עצת תקה גמחת פינקלך אין דוס תקה דריני וזה מעשה אומר מיקשו ודוס גבין שוור וספילו משר רבייני נוחדים בדרעי בשטרצים גביזן עוד עושה שוב גחפת הדרעי בשטרצים גמיסת עליים אחר ווסי דה שוור כעת פי מיקשו דה שוור כעת ידע מיקשו מיקשו יזמלו של שוור פרוסי דה שוור תקה וגדים על צדב זה מיקשו איינשטיק ווסי דה סוד בצדב זה איינשטיק אַ דאָס טאַקע זיט מאָ וואָס אַלס אַхט איז, וואָס דאָ קרישע איז אַלס איינס. אַ פילע יעדער איינער מיך דין זאַן זאַך, אבער יעדער איינער דאָפֿום אַלס. אין דאָס איז דאָס סאָרט פון אַן אַ קוין שלישין, וואָס ער דאָ צדיק דאָ וואָס ער דאָ טאַקע אומ אַלס, ער גאַט אַ שייחס מיט טורחט אין אַ משיך מיט אַלע זיבן לכט דאָ גאַט אַ שייחס. ער טונג זיין אין אַלע זיבן לכט, וואָס דאָ צדיק דאָ איז בהם סקויל אַלס. איז בהם איז דאָ איז אַ דאָ מאָל גראד דאָס לאג צוך שלאַן שלישין. אז כן אוך זן, מבחין הסהלוך האוכת, אז אפילו בדיעי ודושה, למעשה אינטרסנט הרמב״ם, פביד הרמב״ם נמתוס וייס קיינר נשת, ולמעשה אם זוהר קודשתה את אוכת בפיירה של גרד פן הרב אורוביץ, המגדף תונצין את המנוירה, ספרי אוכת. נו, בסיבס צחוס, אז אם דפרי גייטס נשמצה דדלוקה, נו דשמצה דדטובה. החיילי בוסימחת גיטפה דזך מפיץ תסוס, החיילי כיזה מצים תסוך אתון. bis was zu hos soll wir fahr schabe steit doch fahr schabe steit doch ad am zint zu nem rechte sos i du sinst der heilig find da luke schabes gehört vor der vor aber der heilig find da tube du gehört fahr man in du zoch also gewen wieder ram beim alt interessant da luke des gscheire bezo aber da tube is davke da coin der alle sachen sehr interessant wieder ram beim nimmt es in der heure in teure kiktos da selbe sach auch da luke mit da tube alles das machen da coin in infivant nemt ob khlal az khaylik fun da tuve du sa adluke no sibast az bari kha koidesh bifrat am treft es zol kodesh ochet aber aber kapun me pasht es pasht es dizar shvel va kapun im siken zan az oy me gain tsi ad adluke in de fri in shgemay mit sa adluke du sa sicher sin mit sa adluke no sin mit sa da tuve in na tuve mister zan da koin ken zan atak da adluke fun banacht mis nich machen da koin aber da adluke fun tsifri mis yo machen da koin הגרויסר סוד, דה גנצה זך, סווי שבודו סיז, שנראית הסך מופינדה, אבל דו סזר אינטרסנט. למעשה שטייט בכלל לחזל, הסגבין יום ודם סגבין גרויסר ניסים, הדה גנצה מנוער עוד צריך נשא עוז גלושם. יספרק פנוב דה מוחת, וזוי פה מקיים גם דמיצה סדלוקה. יצאים עם מיזוג דמיצה סדלוקה מיינט נור, עושה לי שהגיידר פן הדלוקו איסה מיצווה, ודאב דה סזן אונגצינן, ברויף סיברנטן, יש כאן פרובלם. אין, אבל הוא זה מדע טובה, ist kein noch sein, aber der Tube ist auf der Öffnung, dass er ausgelöscht hat. Aber der Öffnung brennt, die Tage nicht nur kann der Tube. Weiß ich was, aber Kapunen sind interessant. Bechlau wird etwas gebringt, der Schleimer Melech hat gemacht, etwas Apurmen Neueres, etwas ganzes Schmiss, muss man schon einmal gerät in eine andere Gelegenheit. Aber Kapunen ist fragt man doch, ist eine Masse interessante Sache, in Teure trifft man drei Sachen. Adluke, Atuwe, du sie reden alle, aber der Masse habe ich gemerkt, du dritte Sache, Arieche. יארך הסנאירס, דה אריך הסנאירס זוכר גבים בנחת, הוא עושה את הסונגי גרייץ, דה תונגפיל דה שיימן ציבוס. הקפונים ואלס, לחוירה, זה היה שווה דרמב״ם, דה מצווה פנטובה שטייט בפייר של דרכוין, או בלחוירה דה מצווה פנטלוקה שטייט טוב לזל בזחס דרכוין. הקפונים, איזה אנדר פרובין זוגנס, דה דלוקה איזנו לקתחיל את דרכוין, בדייבד מיזנג'ן דרכוין, אין אנדר וילן זוגנס, אז הפשט פנדמיז, אז בל טכני שהיא נשייך את נור דקוין זה לסמכן. בל צדר גבין אינבנדיק, אין האזור תודה חשרנן אינבנדיק. או בעבד הפעוי פנאום, אז כן תרוסת מנו דבוס, איז בעצם מידוסי שמעקב.
aber warte bedarf klar das kusch nicht gewein schei handas aber wis was sag was hast sicher zu groß achid ich hast sicher das katkhil al kaponem sicher das dako in das machen jesus kein zan lag ich schwur schlan schlishino a viel hat schicken der roz drein hat gewiss bei david das will kein zan roz drein aber der sanen gemacht er hat sanen gemacht in er sanen gezinnen jeden tag in noch a sag לחורר דף סיג'ן דף כדוקוין גודל, עוברים תויר שתה את הארון. אותו פשטן אז לכתחיל לדף אפשר יוזן דוקוין גודל, אין הארון דווקא. הגביס הדרוס נשם ארדו לסמך, אבל כאין עוד וייס סיג'ן לכבונס, שלשינו את שגישי כאן זור, אין אפילו נשקע צווית נקוין, זה המקינדר מדעי נקלך, את סנן גמחת. כנראה תפנוך סות אפנים, יבדו סיפשב וייס כאין הארון למיל פנאי, אמנוי ראה לנעשה, אז את סנן גמחת. זה שלשינו פינדלושן הקוסי, וסיקי כתוס הזה הארון דף וסמכם. לאג את שורך שלנו שלשינו. מדרב של איזון קראת שמי רבה, אז מן שזיך זה חרוס סדריים, איך זיך מחרן סדריים. הארן הכהן צריך שגזיך תרוס סדריים, אל צריך גזיך תרן סדריים. אם את שנוח קראת תהלו נאירו סייבה, תסמר לגמין אויבן, אין עזור את האונגצין את דמנוירו אויבן. ידעו שזה פשט ויעס קיין הארן המיל פני המנוירו אלו נאירו סייבה, שלשינו ולת גמחת על יחידים, את מסליח גם מה לצזן, אין עזור אונגצין את דמנוירו אויבן, ודעו שזה עיקר, וסנדי מסתו לי על השפוס. Noch erfahren wir aber gesucht, auf dem es mit Seiter Tunges sind in alle sieben, in beina Schar, in die sieben, der du chesed, Gewirr, Teferes, Vachili, hat er doch umgesehen, in der Mitte, der Gewirr rochet. Er hat manchmal gewinnt, der Gewirr ist auf der Sonne Yisrul. Ihr seht, wenn er da viele er gewinnt, mit der Chesed, aber er ist gewinnt, der Jiras Hashem, Teure, Medes, Load, er hat sich mit Schande gewinnt, in der Masseures, mit seinen Taten, Scheibet, Leivi, wo du sie mit der Gewirr. Wie der Rebbe für diesen Kretschen Rebbe, als Ziel eigentlich mit Schande gewinnt. Der Sid ist er ziegelegt, aber im Schan ist er tun nicht. Von dem, was er tun ist, in der Mitte, sagt wir auch, befragt mir weiß, dass er heiße da, warum kann hier das gar nicht. Ist doch erwartet, dass hier auch, dass er schien und hat geblieben mit dem Masseures von seinen Taten auch. Nur hat er sich ziegelegt. Der Mitte nahm nur Elena Josef, und der ist eben schlechien, hat sich mit Schan gewinnt. Er geblieben mit dem Masseures, hat nur ziegelegt. Von dem, was er tun ist, in der ganzen Manöre, kolel der Mitte, sagt wir, von dem Sefen hat er sich mit Schan gewinnt. Schreibt auf noch häufig noch einmal, אבל זה אייקן עמוקים לאריך. כזו גם זה אינלו וניקים פרשס מקייץ. ואיבה בויקה וטיפו אמריכוי, ואישלך ואיקרו דוגדתו הרבטר אסכול חרטים במצרים אסכול חכמי וסאפ הפר למסחרים ואין פויסו יסום לפארי. וטיפו אמריכו זוגדרה שמח דתר גם ממתר פוריכי. אני בזוגת הנצן תזח שי דחס טייבס, הגנצה חוי שחוסיקים על דבל דרי טייג, על מתמשן לגמין, מתמשין למתר גם גמין דתור אופ יבונס, לפי דרישה פין יאנה המלך דורט, פינטל מהמלך, אפילו סגווין פיקח נפש, אבל פינטל סגווין אפילו מתסכימיסטין, או בסגווין הגרויס, גם מתסגווין, סגווין הגרויס החוישך. אז למעשה כן זן, א' רגע, בוסת הפרובלים פי מתארגם זן, תקרת, מתארגם כסיידה. בוסת תארגם מינקלס, אין שכן תארגם, לא באמס תארגם מינקלס בריך הקוידש, תארגם יוינסן, או בינצת החשבים בריך הקוידש ממש, ואז תורס, אפילו סגווין תחזר למסגמחת, או בסגווין די דארגה, שי תג המינקלס יש מבר קסיני, איז גוויין הגוויסי פגן. אבוסי דו סוברנדר שפינה לפרישים מוזין צמחן, אוף יידיש, אוף עברית, אוף אנגליש, מפקרת מדף הסמחן, משיב מנו שם פיר שלם. לא, סיכן זן, אז החי לפני מיינט מבודות מצגדת משנה זן, בשעת מצמתר גם גוויין אוף יבוניס, ישתה את גוויסי זכר פנשגת כאן פובלם, גוויסי זכר פנשגת כאן בריירה, ומזגמיס משנה זן. אפילו מסגימי סמכנו, אבל סגמיין הגרויס פגם על סגמיין את החשכס. המזמשן אין אוסין דתוירי דוס החשכס. וכי צינן כן זן, אפילו תרגם אינקלס, המן של מכנו, נמן דתוירי כן זן הסגמיין אף קלף. המן שתשרה מן הקלף את השרה מן אינקלס עוד האנדר הזך, וזה תגרס את החורם. דגנצי אינקלס אין דסייפתוי רשרפ נסישן. אין אפילו אין כימי שרפ ונשכן אינקלס עליין. משרפטס בתור פרש אין דזאת. אין דתרגם יוינס עם ברנס אם משרב דרש מפנינטן, ובמחת יש כאן אקסטר סייפר נורפין אינקלס, אין עבד אין שאין אנדר השפרח ומסיניש בריך הקוידש. אין דורת המגמחת הסייפר פין דם תרגם עליין דו סגווין הגרויס החום, ואנו דוויס ניקר דה טוירה דה אלס נור פרישן.
הקפונים, ותיפורם ריחו זוג דרש את התרגם עם אתר פה ריחו. יפבוס היס ותיפורם זוג דרש את סלושן מקש קשס בסרח כפאמון, סלושן פן הפאמון. בין רב נצר רואים ותיספורם ריחו לפשר שם שטייפים, שיקר סחלים ולא מספסונן. חרטימי דוסניחי מתים המייסים. דוסי גמי נקישף מחז וזפלג זכ אומבר מנד בין אף המייסים ששאר להם בעצומס. זאת אומרת, זכ מתקשר רגע במיד המייסים, אם זו מבקים את שיבס ונדקוי חסתים. is dus dus har timay timay na tsumus velush na ram bimish nitref panochet bay shemul tam yemay timul la tsumus vos ze dakhil ik fin har timay mitzrayim mid kha khumayo um shigrat asa har timay dus yan shem mistika fin de kol har timay in kha khumayo dus istam azo yazri vesidu ba de kdishe is du nuvi in khu khamud et nuvi iz im mitzrayim bedor te gemen ze le im azay zokh kemen sigmay kha khumayo push et kli gemen shmit bezda fais mit asaykh la yusho men shu ze fashtayn a inyan in sigmay har timay mitzrayim אותו ביידה גפרקט, אבל ביידה משמצתירך גוון. סייד דה כוח הטימר, תשמצתירך גוון, צימגל הזמבוד הרינייניס, וצגוון הזך פין דה קדישה, וספילה דה מייסים, ודה מייסים הוא זמרו גברנקט, או בסגוון מייסים רשום, זמרו גברנקט, המוחש גביס דה רינייניס. וצגוון הבעלתן העניין, האילי גזך פין דה טוירה, פין דה אוילמס מצד הקדישה, ודה אלה מייסים פין דה רשום פין מצרים, דה רשום פין מצרים, זה המוש גביס ודסמאת. אם באת דרך החומי ודמנט שקו היוכל מתעסייך ליושר, מוכי שושתנן, אבל סגבין החולו מסזר שוירג ונצי מפנאי הזם. ואין פויסר אוסם לפרש, זוג דרש שפויסר אם הוא יאויס, אמר ולא יהיה לפרש, לא יהיה כאילו, נכנס באוזנו. ולא יהיה לו ולא יהיה לו, כאילו יזריח, ופזרוים, שהוא יאויים, אם זוג תרשב, בואו נסעתו מויל, שיהיה בואו נסעתו כאילו. פאור יגבין הכלי גרמנט שגלרנט המנש, את שאור יקויב זה היה שטיסים. אין פויסר אוסם, הוא עושה לפאור, פארוי הכלי גרמנט שצישוי כיף, סגבי זך, נשצי בזך. אם אתם מפורם שם זוג, נפרבוס אותו פשטן ונדיאל הזך היא נשמס, ועל תומר עמי לחולם צחפס, ידע פזן הזך וסקשור צידי מליחת. אם את פשטן נדיאל הזך, נוסי פרייבט זכן, נוסי נשקשור צידי מליחת. פארוי כיהודי היה דר מלך במצרים, פייק טייס עם פארוי. פארוי למעשה דר מלך במצרים, פארוי דר איניפין דמליחת. דיאל הזך תשגר צידי מליחת. זו זה פשט ואין פויסר אוסם לפר. וידבר שר המשקים מספר אליימו, אותו דחום גריף מסחתו היה נמאס כרעיון. סגן המאס אדם את זוג תפר וקוצף על עבודה, ואיתנס במשמע, אין תפיס אזוך כמפשיד הנה, עובדו סגן אין דרגף, ודר שר התבוך עם יגבין דרמין עובדים. ועובדו סגן דפטיפר, ואיתנס במשמע, בי שר התבוך עם אויסי ועשר רועפים. אין דמן זוג תרגבין המאסה מן השומיים, סגן המועד גמאסה, ונחל מחלים בלילה יחד אני ואיס, ואמרו ידי גם אסי, אם ביידן דרכונם, תנאי נחתם ביידן גחונם את החולם, איש כפיסרון חלוים וחלומני, בסס איש כפיסרון חלוים וחלומני, עזרה שזוג חלוים הרוי לפיסרון שנפטר לו ודוי מלא. ופשט זאת מוכי כן זוג הזה וראה שזוג בהמשך, אז ידע עין עוד גחולם זן חולם מדי פיסרון פנצווית, פנדאים הם זה גביסטה דה פיסרון פן יוסף, עד עושה אמס הפיסרון. ידוז ואת מרוחי כן תאצ'ן דו דר איש כפיסרן חלוי מחלום. אבל משימה רש את ניש דוז גבול תאצ'ן, רש את תאצ'ן האנדר הזה חלוי מרוי לפיסור שנפטר לבדם. וצייס, מבגיחו להם תזך, ושפיית עוד הפיסור ועוש יוסף עוד הגיעים, עוד זה הרגישתימת. סעזך בוזדי אפילו די ודאוס תסייך ליושר, איך שמזוך תאמו לי גצעתם, מקיק תנתון דמוקרטיה, מקיק תון הסגמן השחוס העמול דריני פן דיקטטוריה, דריני פן מליחה, סינג'גן קמפחירס, אין איש דרוי למטמחל גמיין, אבל מדע ביסן, הסדגת הגביס היגיון. אבל אם במידים מסיימס, אמור לדעו איינציגי מנשן, וזוב מעסך מעסך לפי גנץ נוילום. איז אמור לגצת נגבין די היגיון, פרבוז על אוילום גוילום מחלזון. סיבסר דפור קליגי מנשן, וזה פשטיין העניין, איז עסך בסר זייזון מחלזון. נוסי בעצם גבין דר היום פין דמליך. אז אם זה פארוי מדע לריכטי גמלוכם, אפילו גבין הרושה, או בזה גבין גלום גנמנשם, פשטנדי גמנשם, הוא עושה את ואין פויסר עושם לפארוי. פארוי עושה גבין המלך, הקליגר מנש, הגלרנט המנש, הגעת כאילו עשה איך ליושו, ארץ פשטנדי נעשה שלימפיש. למעשה, פרוס מדצת הצח סגמיס תושם, ועל מדצת זה שיש גבור הזה. מדצת הפן שיש גמח דמלוכם די וזה פסל פדם. ואין די וזה זנגטרי פרוילם. נורמז דייבוס עמגד בקשרים, דייבוס עמגד בכוח, זה כל דבר מגבר, זה היה מסגיחת. אפילו זה נשגמין גלונגן, אפילו זה משפשטן מצידם, אין עבד הזה נשגטרח לטוי ופינדם קול. איזממאי לא פה נסגמין סטור שנערי בגיין עוברים יפי דמוקרטי. אבל כפונים מגיין לצריק ונחזל לנמניין איש כפיסר נחלוי מחולומני,
אז הם גחו לדרך הזה חלויים איזו בודר פיסור ובסיוס וצדיק עוד הגיעים, זו בדרה שעוד גשתינת, זה איזו אמן שמתעשה איך ליושו. ושום מיתון עם דוויסן, עשה איך ליושו, זה אומר את גזח, זה דומן שחחומים, זה מגיד תקט, זה כן הפשטיין שוור הסיגייס, במילד העלמה, במילד השמיים, חוכמה זה כן הפשטיין זכמס השטיית, בינה זה כן הציישטל הליין, חדשן שפידה, זריך הקוידש, תסמיין זיכום, או בזרום שכסייך ליושו. סייך ליושו זה אקסטר זכר, תכוין אלו דמדת, וזה בית נעיני ונסייך ליושו. סייך ליושו. חוגדן דה סטייפל עוד גזוקט. אין נאפשר, דה סטייפל עוד גזוקט, אתה מפרק את הפשיט עבוד אף מזיכם, או אתה גזוקט הבוחר המסמית, אין גיט המידס נסייך ליושו. או פנים גפרק את הזרות, תויר איזה מסמית, דוטר שסייך וגיט המידס, זוקט עניין. תויר ראית את הכאוס, ולעניש בטריקן גם את מסרס. או ברב גיטה מידס דפן אורבן. או בעין אפין הזכם בסדרות זה סייך לאיושה. סייך לאיושה זה אקסטר נקידה. דוס את הסוד פי נוסן הקדוש ברוך, דוס כנזם בינה, אם בינה ליג דו סייך לאיושה. נוסן הקדוש ברוך הבינו באיש ויועסו מבאיש. לא מול אמן שהבחין עשי איש, שאות הקרוי סקופ, נמח פשט לך מזכם, או בספלטם דו סייך לאיושה. אמור לדו דווקא, אם דוס כנזם גדוי לישראל, אמור לדו דווקא האישו ציבבחין עשי שהוא הקלנר הדרגה, או בראירות נשארות מרדר לקים אוס הסודם יושו. אזמר אותנטי, ועל האות נשדר עין מביא כשחשבוין עזרם. ידו ידו יוספה צעד, יקחי צפינה על הזכן, או תרסייך לא יהיו שם. ושום מיתוני זו כתבת הנער עברי, הם מגדים כמורגן אלטמן ושום מיתוני נער עברי, הם מרגעים דשירים מיטווח, אדונש תגשר, סביף מדוניום, תדריי בשטרלפן, וזריך זה נצוסייך לא יהיו שם, תסייאת את השמיים, וידו ידו לחלוך המסקל ושם אימוי, וסטרייב שזו נצגבים, וזריך זה נצא על הישירים.